ברשות מורי ורבותיי, ברשות הרבנים, וברשות הרבנים שהגיעו ממרחקים, מדימונה, עם הקהל הקדוש לסיום מסכת מועד חתן, שבחרו חגיגה. כן. שבחרו לסיים אותה איתנו בירושלים, ערב הקודש וערב יום הכיפורים. זוכים ומזכים גם אותנו. תבוא עליכם ברכה. והבית, אנחנו בפרק 11, פרטי מידת הנקיות. והבית, מה נפלאו דברי המאמר הזה, כי המשיל את האיסור הזה לנזיר. אבל על פי שעיקר האיסור אינו אלא שתיית יין, הנה אסרה לו תורה כל מה שיש לו שייכות עם היין. פה למדנו מהתורה, התורה אמרה דין נזירות. נזירות עיקרו על היין. כתוב בפירוש משרת ענבים, לא יאכל מחרצן וזן. זאת אומרת, התורה כבר, היא לבד עשתה את הגדרים ואת הסייגים כדי לשמור על האיסור העיקרי. על כן רבותינו למדו מזה כדי ללמוד מה זה הדין הזה, כמה הוא חמור. הנה אסרה לו תורה כל מה שיש לו שייכות עם היין. והיה זה לימוד שלימדה תורה לחכמים. איך יעשו הם הסייג לתורה. חכמים מפה למדו, אם התורה עשתה סייג למצווה שהיא נתנה, אז זה תפקידם, ועשו משמרת למשמרתי. הם תמיד חכמים עושים איזה גדרים, כמו אדם שיש לו פרדס, שיש בו פרי יקר ונדיר, והוא לא מניח אותו הפקר, כי יבואו כולם, זה מושך. עושים לו גדר. כשעושים גדר, לא עושים קרוב לפרי, כי אז מה הועילו? מרחיקים 400, ועושים את הגדר. כך עשו חכמנו. מרחיקים מן העבירה, מרחיקים מן דבר שיכול להכשיל, ועושים למשל שבת. שבת 24 שעות. יש תוספת שבת מן התורה. חכמים הוסיפו עוד. תודה רבה. מהשעה שמתחיל בין השמשות, זה מצד הדין. כי זה ספק יום, ספק לילה, ספקה דאורייתא לחומרה. אבל נותנים עוד קודם, לפני שקיעת החמה, עוד לא מתחיל בין השמשות, כבר צריך אדם תוספת. למה? כדי להרחיק כמה שיותר, שלא נתקרב לשבת עצמו חס ושלום, ולא נפגע בקדושתו אפילו בחוט השערה. עושים הרחקה. ככה פרשו, שמעתי פעם בילדותי מחכם אחד עליו השלום, קראו לו רבי מרדכי דן, יגר איתנו פרדס חנה, ידם זקן עליו השלום. סופר סתם, ירא שמיים. ואחר מצאתי יסוד לזה באורח חיים קצת. אבל הוא אמר דבר נפלא בשם הקדמונים. ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת. מהו לעשות את השבת? מה זה לעשות? אנחנו עושים שבת? אנחנו שומרים שבת. אלא אומר ושמרו, זה הגדר שעושים למשמרת. שמוסיפים מן החול על הקודש. כמה מוסיפים? לפני השקיעה, לכל הפחות, גם הממעיט לא ימעיט מרבע שעה. אז יש רבע שעה ערב שבת. חול גמור, עושים אותו קודש. ויש רבע שעה מוצאי שבת, לאחרי צאת הכוכבים. חול גמור, עושים אותו קודש. כל שבת יש לנו כבר חצי שעה. בחודש יש ארבע שבתות. ארבע כפול חצי שעה זה שעתיים. בשנה יש 12 חודשים, כפול שעתיים לכל חודש, זה 24. על ידי ושמרו שעושים משמרת לעשות את השבת. עושים שבת חדשה בכל שנה. ואת זה אנחנו מביאים לקודשה ברכו השתבח שם.
הסברתי למה באמת צריך לעשות שבת. הוא ציווה אותנו לשמור שבת. אם אנחנו שומרים, זה המתנה. אלא לשון חכמנו, אמרו שאמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, חמדה גנוזה יש לי בבית גנזה. בשבת שמה. ואני אוהב את עם ישראל. רוצה לתת להם. לך ותודיע להם. הלך משה והודיע. מה אמר להם לישראל? ראו, כי השם נותן לכם את השבת. ראו, ותראו בשמחה מה השם נותן לכם. כמו מי שבא הביא לבנו איזה משעון חדש. תראה, תראה מה קניתי לך. וראו, כי השם נתן לכם את השבת. אז עכשיו אנחנו קיבלנו כזאת מתנה, נכבדה ויקרה. נוהג בעולם, מי שמקבל מתנה, גם הוא מביא מתנה. והמתנה, אם אחד יקבל בחתונה של בנו, מאדם אחד ייתן לו 1,000 שקל. וכשעכשיו הוא הזמין אותו, ייקח לו 100 שקל, זה בושה. הוא נתן 1,000, צריך לעשות, זה לעומת זה. בערך כלל הוא הולך, הוא מוסיף. אז מה אנחנו ניתן לחודש הבא? אנחנו יכולים לתת לו משהו. כי לך הכל, ומידך נתנו לך, מה ניתן? אמרנו ריבונו של עולם, אנחנו יודעים שאין דבר יקר אצלך יותר משבת. את זה נתת לנו. אנחנו עושים שבת משלנו. מוסיפים כל שבת קצת מכאן וקצת מכאן, עד שעושים שבת זה שלנו. אנחנו נותנים לך. זה מה שאנחנו יכולים. תקבל, אבל יש בזה הרבה רצון, הרבה. והוא מקבל באהבה. גם בכיפור, השם נתן לנו מתנה יקרה. יום כפרה, יום סליחה וכפרה. אנחנו גם כן עושים תוספת מן התורה. הגמרא ביומה אומרת, זה מהתורה. אז התוספת הזאת, אנחנו מראים אהבתנו אליו יתברך. שאנחנו מעריכים מה שהוא עושה בשבילנו. אולי ביום כיפורים, זה בולט יותר מצד הקרבה, כי אדם לא אוהב לצום, קשה לו, מספיק 24 שעות, ותוסיפת בין השמשות, זה כבר 25 שעות, אנחנו מוסיפים עוד תוספת, פעמים עם רבנו תם אפשר להגיע, ברוך השם, גם לזך שעות, זך וישר או שיענה, כדי שיהיה ישועה גדולה בעזר שם. זה כשאנחנו מראים את אהבתנו, אליו, אפילו שזה קשה לנו. זה חשוב. שם ניכר המעשה שאדם עושה. אז הסייג אומר, המסילת ישרים, כל המושג הזה של ועשו סייג לתורה, למדו אותו מהנזיר. שם התורה עצמה עשתה את הסייג. האיסור הוא יין, כי היין משקר. אמרו חכמים, למה נסמכה פרשת סוטה לפרשת נזיר? שכל הרואה סוטה בקלקולה, יזיר עצמו מן העין. עיקר הנזירות זה היין, שלא ישתקר ויאבד ראשו. אבל התורה עשרה גם משרת הענבים, זה לא יין. התורה עשרה גם את הענבים עצם, הוא לא יאכל ולא את הזגים ולא את הקליפות שלהם. כלום. למה? סייג, גדר והרחקה. אז חכמים למדו מזה, שלכל מצווה לעשות לה את הסייגים, את הגדרות, עד כדי כך שאפילו עשו דברים חדשים, כמו מוקצה, כל הדין מוקצה, אין לו בסיס בתורה. רק אמרו רבותינו, אם אדם ייקח כסף בידו, ויקח בידו דברים של עת ומחת, סוף סוף ייקשל באיזה מלאכה. הרחיקו, כדי שלא יהיה מעשיו של שבת, כמעשב של חול, כדי שלא תהיה המלאכה קלה בעיניו, כדי להיות הרגשה. ובאמת, תראו פלא, הדבר הזה שכולו דרבנן, הוא עושה את עיקר ההרגשה והאווירה של שבת. אם לא היה איסור מוקצה, איזה אווירה הייתה? אם אדם יכול לקחת את זה ולשים את זה, איזה אווירה של שבת? המוקצה עשה גדר באיסור אחד, מילה אחת, מוקצה. עשה כאלה דברים, הוא נותן את העונג המיוחד, האווירה המיוחד של שבת. דברי חכמים, עליהם השלום, חביבים אצל הקדוש ברוך הוא יותר מדברי תורה. עד שאמרו, עובר על דברי חכמים, חייב מיתה.
שמשמור, זה לא פשוט. זה חמור מאוד. חושבים דברי החיים זה קל, לא. זה עשוי מאת השם. ועשית ככל אשר יורוך. לא תסור מן הדבר אשר יאמרו לך. ימין ושמאל. ונמצא שעשתה התורה במצווה זאת של נזיר מה שמסרה לחכמים שיעשו בשאר כל המצוות. התורה עשתה בעצמה גדרים וסייגים במצוות נזירות ונתנה את זה דוגמה לחכמים שיעשו גדרים וסייגים לכל המצוות כולה. למען דעת שזה רצונו של מקום שמה רצונו? לא רק להגיע עד העבירה, אלא יתרחק מן העבירה. כמו שאמרו, יתרחק מן הכיעור ומן הדומה לו. וכשאוסר לנו אחד מן האיסורים, ילמד סתום מן המפורש לאסור כל הקרוב לו. התורה אסרה עריות. אז שמה גם כן כתוב לא תקרב לגלות ערווה. גם קרבה אסורה מן התורה. גם קרבה אסורה מן התורה, אבל יש דברים שהם לא מהתורה חכמים אסור. יש הרבה דברים שחכמים עוד הרחיקו, כי למדו שצריך כך רצונו של המקום. ועל זה הדרך, אסרו בעניין זה של העריות, הנה הוא הביא, כל מה שהוא ממינו של הזינות או הקרוב אליו, רחמנא ליצלן. יהיה באיזה חוש שיהיה, דהיינו בין במעשה, לא רק בנגיעה, לא רק בקרבה ממש, אלא אפילו בראייה, בין במעשה, בין בראייה, בין בדיבור, בין בשמיעה ואפילו מחשבה. הרהורי עבירה קשים מן העבירה. זה דבר שאדם חושב, זה כלום. מסוכן מאוד. רחמנא ליצלן מטמא את האדם, בפרט, צריך לדעת את זה, שהדרגה של אדם, כך כתוב בזוהר, המדרגה של אדם נקבעת לפי המחשבה שלו. הזוהר אומר, איפה שהמחשבה נמצאת, שם האדם נמצא. אם המחשבה שלו היא מחשבה של קדושה, של תורה, של מצוות, הוא מתקדש, כל גופו מתקדש. אבל אם המחשבה שלו היא מחשבה של חולין, גופו מתחלל. ואם חס ושלום מחשבה של טומאה, גופו נטמע. מכף רגל ועד ראש, אשם הוא. כל נטמע השם אצלם. זה המחשבה. זה דבר צריך תמיד לשים לב, להשתדל בכל כוחנו, לחשוב מחשבות דקדושה. לחשוב על המצוות, לחשוב על פירושי התורה, לחשוב על אהבת איש שתרעהו, לחשוב על דברים שמביאים את האדם, מקרבים אותו אל המקום ברוך הוא, שקרבנו המקום לעבודתו. הגאון רבי בשלום מרדכי שבדרון עליו השלום, שהיה מגיד גדול, אנשים הכירו את הדרשות שלו, אבל היה גם גאון בתורה, את זה לא כולם הכירו. אפשר לראות את זה מההגהות שעשה על הספרים של סבו, מהרשם, גם על השוט, גם על שאר ספריו, שהיה גדול בדורו, ועשה מסביבו ציצים ופרחים, אפלה ופלה. רואים שהוא הגאון גדול. הוא פעם הקשה קושיה גדולה. ידוע שבכיפור אנחנו אומרים, ברוך שם כבוד מלכותו בכל רם. כל השנה אומרים שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד בכל, ברוך שם בלחש. אבל בכיפור בכל רם, למה? ברוך אתה אדוני אלוהינו, מלך העולם. שהכל נהיה בדברו. אמרו רבותינו
שברוך שם, משה רבנו הביא את זה מהמלאכים. זה לא כתוב בתורה. אנחנו אומרים את זה עם קריאת שמע, כאילו חלק מהקריאת שמע. בתורה לא כתוב. בתורה כתוב שמה יצא לשם יוקנו השם אחד, ואהבת את השם אלוהיך. אין ברוך שם. משה רבנו כשעלה למרום הביא את זה מן המלאכים. היות הביא מן המלאכים, אנחנו אומרים את זה בלחש. אנחנו מפחדים מהם שיתקנו בנו למלאכה, אנחנו להם ויכולים להזיק, אומרים את זה בלחש. אבל בכיפור גם אנחנו מלאכים. לא אוכלים ולא שותים, כל היום בקדושה ובתהרה, לא מפחדים. אנחנו אומרים בכל, ברוך שם. שואל הראשון אדונו עליו השלום שאלה גדולה. בליל כיפור, עכשיו בנו מסעודה מפסקת. כולנו שבעים מדושני עונג. זה סעודה מפסקת של כיפור, לא של יום אחר. כולם שמחים, באים לפעמים בקושי הולכים, וכבר אומרים ברוך שם מלאכים. טוב, מוצאי כיפור בערבית אומרים בלחש. אומר אדרבה, מוצאי כיפור אנחנו אחרי חמש תפילות, אחרי 10 שמות הוויה שאמר הכהן הגדול בסדר העבודה במפורש, אחרי 26 פעמים ויעבור, 13 בריתות, 26 פעמים, אחרי יום שלם, 5 עינויים, 5 תפילות, מה לא אומרים? עכשיו מגיע ערבית, אדרבה, עכשיו אנחנו באמת מלאכים, כבר מזוכחים, גמרנו, כבר אין לנו כוח, אין כלום. אז למה אומרים בלחש? אומר רב שעדון על פי הזוהר הזה. האדם נמדד לפי המחשבה. אומר בליל כיפור, נכון, אנחנו עוד צביעים, אבל הראש איפה חושב, אוי אוי אוי, איך יהיה הצום הזה, אם נעמוד בו, ואם הצמה לא יציק, ואיך נצליח לעמוד כל התפילות, ואיך נתפלל בכוונה עם כל העינויים, איך תהיה החתימה, ואיך יהיה הדין, הלב נשבר ונתקע. אומריות וכבר שבורים ככה, אפילו שהבטן מלאה, אנחנו דומים למלאכים. אבל מוצאי כיפור, כשמתחילים ערבית, כבר הראש חושב על הקפה ועל ההוגה. כבר בני אדם אומר זה, כבר אם אתה חושב על זה, גמרנו, כבר אנחנו בני אדם. כי המחשבה כבר ירדה. כבר ירדה מגובהי מרומים, הלכה ל... זה... המחשבה של אדם קובעת מהי המהות שלו. המחשבה של אדם נותנת לאדם להתבונן ולחשוב במה שהוא רוצה. לפעמים המחשבות ככה אדם רואה מה שהוא חושב. אבל בסופו של דבר, במה אדם מתרכז במחשבתו בדברים שהוא רוצה בהם? יש הרבה דברים חולפים, הוא לא מתעכב עליהם. מיד דוחה אותם. אבל דברים שליבו אוהב אותם, מחמד אותם, שם הוא מתעכב. שם הוא ממשיך לחשוב. שם הוא מחפש כל מיני, אולי ככה ואולי ככה, מפלפל בהם. פני שליבו חפץ. הלב מושך את המחשבה. מה שכתוב ולא תתורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. למה יקדים לב? לעין, ועלו עין רואה ולב חומד. צריך להגיד לו את התורו אחרי עיניכם, אחרי לבבכם, העין רואה, הלב מוסתר. אבל אפילו שהעין רואה מה שהלב לא רוצה, הוא לא חושב עליו. הוא לא טר אחריו. אבל דברים שאדם חפץ בליבו, בשעה שהעין רואה מיד נזכר ומתחיל להידבק באותם דברים השם יצילנו. על כן צריך אדם להיות זהיר. להיות זהיר מאוד במחשבתו. שתהיה מחשבתו טהורה. והתקדשתם והייתם קדושים. אמרו רבותינו, אדם מקדש את עצמו מעט למטה, מקדשים אותו הרבה מלמעלה. כי זה לא קל להתקדש. כי בקלות אדם נוטה אחרי תאוות ליבו. זה לא פשוט שאדם מתקדש. אז כשעם כל זאת הוא מקדש אפילו מעט, זה דורש מאמץ, ועקם מקדשים אותו מלמעלה.
יש, אנחנו אומרים בתפילת יום הכיפורים, וראוי היה שנאמר שוב לא החטא. אלא שאנחנו יראים מהיצר הרע, שהוא מלאך מאש ואנחנו בשר ודם. יש חקירה גדולה בין הראשונים הקדמונים, מה זה יצר הרע? בפשטות, הגמרא אומרת, הוא יצר הרע, הוא השטן, הוא מלאך המוות, אז הוא מלאך, זה אותו מלאך. הוא יורד ומפתה את האדם לעבור עבירה, אחרי שעבר את העבירה עולה ומסתין עליו, אומר לפני בדין של מעלה, תראו פלוני איזה עבירה עשה, תראו באיזה חשק עשה את העבירה, תראו איזה רשע זה, צריך להמית אותו. והוא ממשיך, רחמנא ליצלן, לקטרג עד שמשיג את מבוקשו. ואחרי שאומרים לו, טוב, הגיע זמנו, היה מיטה, הוא יורד ונוטל את נשמתו. הוא היצר הרע, הוא השטן, הוא מלאך המוות. אז הוא מלאך, אבל יש אומרים שהיצר הרע שבנו זה הגוף עצמו. הגוף הזה בנוי מארבע יסודות. עיקרו עפר, אדם יסודו מן העפר. ויצר השם אלוקים את האדם עפר מן האדמה. עיקרו עפר. אבל יש בו גם רוח, יש בו מים ויש בו אש. וכל אלה הם יסודות גשמיים. ודבר גשמי יש בו בכל דבר איזה תאוות. העפר מושך עצלות. מרבה עצלות. האש עושה גאווה. המים תאוות. הרוח גם כן מכניס באדם כל מיני יצרים, כל מיני מינות, כל מיני דברים. אז האדם נמשך אחרי היסודות שלו, שמהם הגוף שלו בנוי. הם מושכים אותו אליהם בעבותות קשות. בשביל להתגבר, השם נתן לנו נשמה. הנשמה היא לא נראית, היא לא נגלית, היא לא נרגשת. על כן, אדם יותר נוטה ללכת אחרי הגשמיות שלו. אז זה הצהרה. הרב, רבנו משה חיים לוצאטו, נדמה לי בספר המאמרים, הוא מכריע בשאלה הזאת, ואומר שזה וזה גורם. שני הדברים אמת. באמת הגוף עצמו, מהמורכבות שהוא מורכב מארבע יסודות, וכל יסוד מושך ליסוד שלו, את האדם זה כבר מביא אותו לידי עבירה. בנוסף, יש גם המלאך, בנוסף גם הוא, רחמנא ליצלן, על כל הצרות האלה, נוסף גם הוא, המלאך עצמו, הסמ"ם, שהוא ממונה על סתרי אחרע, שהוא עצמו, הוא והחיילים שלו, נלחמים בעד. אם היה לנו עסק רק עם הגוף, יכולים. גם לא קל, אבל יכולים יותר בקלות. אבל עכשיו שיש לנו עסק עם מלאך, שהוא מאש, ואנחנו בשר ודם, ויריתי לומר שוב לא חטא, אנחנו פחדים, איך נעשה? כנגד זה, השם נתן לנו תורה. בראתי יצר הרע, שהוא מלאך, בראתי לו תורה תבלין, האש של התורה שורפת אותו. קודם עריק האש, נאום השם. כל אשר יבוא באש, תעבירו באש, מי שבא מהאש הזה של המלאך הזה של היצר הרע, תעבירו אותו באש של התורה ותאר. זה מתאר אותו. התורה התבלין, מיוחדים שהשם ברא כנגדו, בראתי לו, תורת בשבילו, זה מיוחד. באמת, אמרו רבותינו בגמרא, שהשטן שולט בכל הימות השנה, חוץ מיום אחד. יום אחד, השטן זה 364. כשאתה מוסיף ימות השנה, 365. השטן, שטן, זה 359. שטן. תוסיף היי, 364. נשאר יום אחד, כי 365 כימות החמה. מהו היום הזה? יום הכיפורים.
שאין לו שלטון. ואלי קשה, אם ביום הכיפורים אין שלטון ליצרה, וידוע שאלמלא היצרה אדם לא חוטא. כל החטאים כי יש לנו יצרה. אם לא יצרה, לא היינו חוטאים. מאיפה אנחנו יודעים את זה? יש לי ראיה ברורה. מאברהם אבינו. אברהם אבינו קיים כל התורה כולה, עוד לא ניתנה, איך הוא קיים? איך הוא נזר מכל האיסורים? אלא באמת כל האיסורים הם היגיון. כל המצוות הם היגיון צרוף. רק היצר הרע מטמטם ליבו של אדם, ונטמטם בם. מטמא את הלב ואת הנפש ואת המוח של אדם, עד שאדם, ההיגיון שלו נעשה משהו אחר. לא דומה להיגיונה של תורה. אברהם אבינו ששחט את הרע שלו, ביטל אותו, אז הוא היה רואה את זה בדרך הגיונית, את כל התורה וקיים אותה. תראו שבעבודה זרה, אמרו שבגמרא בסנהדרין, היו דנים על המלכים, מי יש לו חלק לעולם הבא, מלכי ישראל, ומי אין לו חלק. הגיעו למנשה, אמר להם רבה, מחר נדון בחברין מנשה, בחברנו, רבה, מגדולי האמוראים, קורא לו חברי, נו, זה כבוד. ישן בלילה, בא אליו מנשה בחלום. אמר לו, אדון רבה, זה אתה? אמר לו, כן. אמר לו, אני מנשה. נבהל. אמר לו, אני רוצה לשאול אותך שאלה. שאל אותו מאיפה בוצעים על הפת, כשמברכים המוציא להם. אמר לו, מאיפה שבא? איפה שבא? דבר כזה פשוט אתה לא יודע, אתה לא מתבייש לקרוא לי חברך? הוא נפגע. שהוא קורא, ואז התחיל לדבר איתו בלימוד, ראה שהוא גאון. יותר מהאמוראים, יותר... אומר לו רבה, וכי מאחר וכבודו חכם כל כך, איך עבדת עבודה זרה? איך עשית שטות? לוקחים עץ ואבן שאתה בעצמך מפסל אותו ואומר לעץ אביאת ולאבן הטיל איתנו? איפה הראש שלך? אתה יש לך ראש טוב. אמר לו מנשה, אתה חכם היום שאנשי כנסת הגדולה כבר ביטלו את העץ הרע. אבל בזמן שהעץ הרע, איזה עץ הרע ביטלו? של עבודה זרה. בזמן שהעץ הרע, כולם אפילו חכמים, העץ הרע שגיע אותם. אם אתה היית איתנו, היית אוסף, מקפל את הגלימה שלך והיית רצה עבודה זרה. היום שאין עץ הרע של עבודה זרה, אפילו אנחנו לא יכולים להבין איך עבדו עבודה זרה. אפילו האדם הפחות ביותר, הוא לא יכול להבין איך לעבוד עבודה זרה. איזה שגעון זה. איזה שטות, איזה הבל. אבל כשהיה יצרה שעבודה זרה, גם חכם כמו מנשה וכמו ירובעם עבדו. רחמנא ליצלן. מה זה מלמד? שכל העבירות, רק היצרה הוא עושה אותם יפים, מצייר אותם, ומטעה בהם בני אדם. כשהתבטל היצרה, כולם התרחקו עם אסור, התביישו לה. לא יבינו איך בכלל שזה לעתיד לבוא כשהשם שוחט. צערה, הללו בוכים והללו בוכים, גם הצדיקים, גם הרשעים. הרשעים אומרים, מה? כזה שטות? ככה עשינו? מתביישים, לא יכולים לסבול את עצמם. הצדיקים אומרים, למה בכלל צריכים להתאמץ? זה שטות, כולם בוכים. אז נמצא, כשאין את צערה, אפילו עבודה זרה לא מבינים, קל וחומר שאר העבירות. אז אם ככה, ביום כיפורים אין הצערה, איך יש אנשים שעושים עבירות? זה היה לי קשה, קושיה גדולה. איך יש אנשים, אנחנו שומעים לפעמים, שיש אנשים שמחללים רחמנא ליצלן עם כיפור, שמחזיר אותם בתשובה. ולא תאמר רק בימינו. בגמרא בגיטין דף נ"ז, מצאו ההוא אב ובנו, שעשו עבירות של טומאה ביום הכיפורים שחל יד ושבת. שם יצילם. זאת אומרת, תמיד היה אפשרות כזאת. איך? הרי אם אין את זרע, אין עבירות. איך הם עוברים? אבל לפי מה שאמר לנו רבנו משה חיים לוצאטו, הכל מתורץ. מה אין ביום הכיפורים? המלאך הוא מושבת. השם לוקח אותו, שם אותו במאסר, וקושר בעדו, שלא יזוז.
אבל יש לנו עוד הצערה שהוא הגוף, זה השם לא מבטל, הגוף חי, לא רוצה להמית אותנו. והוא מושך לצד העבירות, התאוות. אם אדם רוצה להתגבר בקלות, יכול להתגבר. כי אין הצערה, רק אם הגוף קל. אבל אם הוא בכלל לא עושה מאמץ, אם הוא בכלל לא משתדל, אם הוא בכלל זה לא מעניין אותו, אז הוא ממשיך לעבור עבירות. יש הצערה שימשוך אותו. עדיין הגוף קיים שהוא גם מושך לעבירה. מצד אחד זה פוגם, אבל מצד שני זה נותן לנו הרבה. אם בכלל לא היה הצערה, אז לא הייתה לנו המעלה המיוחדת של יום הכיפורים. כי כשאין הצערה זה כבר כמו מלאכים ממש. מלאך אין לו בחירה, זה כאילו נשללה בחירה. אבל עכשיו שנשאר הגוף, אז עדיין המאבק קיים, עדיין הבחירה קיימת, ואז המצוות שאנחנו עושים, יש בהם שכר גדול, כי אנחנו מתגברים עדיין, יש לנו מלחמה עדיין, והעבירות שאנחנו נמנעים, יש בהם שכר גדול. על כן בימים, כי ביום הזה יכפר עליכם. קדוש ברוך הוא ישתבח שמו, ובעצמו מכפר. זהו עיצומו של יום מכפר. השם קבע, כי ביכול ביום הזה יש בו איזה אוויר דקדושה שהשם נתן שהוא בעצמו מכפר. מעביר ראשון. אם אדם מנצל את עצמו לעבוד את השם. אמנם מצוות שבין אדם לחברו זה צריך לפייס את חברו. כך אמרה המשנה, כך פסק הרמב״ם, אין יום הכיפורים מחפר עד שיפייס, ירצה את חברו. צריך לרצות אותו שימחל לו. ואם לאו, זה מעכב את הכפרה שמשמע. הרי כל עבירה שבין אדם לחברו שבה גם עבירה בן אדם למקום. למשל, אם הוא גנב מחברו, עבר גם עלו תגנוב, זה עבירה של תורה. הרי שמשיב ושיב את הגזלה של גזל, הוא מבקש ממנו מחילה, צריך גם לעשות גם כן כפרה, תשובה לפני השם. לא תונו איש את עמיתו, בהונאת דברים. אם הוא יקנית אותו בדברים, צריך לפייס אותו. הרי שפייס אותו, צריך לבקש מחילה מת השם. כי הוא עבר על לא תונו, על לב דאורייתא. אותו דבר לא תכחשו איש ועמיתו, אותו דבר כל המצוות שבין אדם לחברו. צריך אדם לדעת שהן יותר חמורות, כי יש בהם תרתי, והם מעכבים את הכל. זה לא דבר פשוט. צריך מאוד זהירות, מאוד להיות אדם זהיר. ואם אדם באו לו דברים שיש בהם, עשו לו, פגעו בו, ובאים לבקש ממנו מחילה, טוב, טוב שיהיה רחמן וסלחן, לא יעמיד על עצמו. ועד רבה, יאמר בדעתו, אולי מהשמיים, הביאו לי את הפגיעות האלה, כדי שאני אמחל, ואם אני אמחל, השם ימחל לי. נושא עוון ועובר על פשע. אומרת הגמרא, למי הוא נושא עוון? למי שעובר על פשע. כל המעביר על מידותיו, מוחלים לו כל פשעיו. אדם מוותר, על מה אנחנו מוותרים? על הבלי העולם. והשם מוחל לנו. יש עסק יותר טוב מזה. ואם הפגיעה יותר קשה, אז המחילה שהשם נותן לנו תמורתה היא עוד יותר גדולה. אז ככה להסתכל על הדברים, לא בקטנות, אלא בהסתכלות. כמובן, גם זה שחטא לא יוכל לומר, טוב, יש לו מצווה למחול לי, שימחל לי, אם הוא לא רוצה שישבור את הראש. אז זה לא חייב למחול לו, צריך אבל לבקש ממנו מחילה. יש דברים, רחמנא ליצלן, כמו הוצאת שם רע, כתוב שהוא לא חייב למחול, אפילו מכיפור. רק אם הוא ירצה, ולפחות אם יבקשו, אז אדם יכול למחול. על כל פנים, אדם יסתכל תמיד מחשבה, לא יאמר, יחיב לי, עשה לי, תגיד עד רבה. אם עשה לי כל כך קשה, והשם יזימן,
סימן שאני יכול לעשות מזה עסקה גדולה. אני אמחל כזאת מחילה גדולה, על כזאת פגיעה גדולה, אז השם ימחל לי על כל הפשעים. כי זה מידה כנגד מידה. שווה, שווה שאדם ימחל. וגם זה יבקש מחילה, וגם זה ימחל, כי בזה השם רואה שאנחנו מתפייסים ומוחלים, גם הוא ישתבח שמו, ונסלח לכל עדת ונסלח לכל העם, בשגגה שמחשיב הכל ועושה. אבל גם כן צריך אדם לעשות תשובה. לקבל עליו. אפילו עבירות שכבר עשה תשובה, כך כתוב ברמב״ם, אפילו עשה תשובה שנה שעברה. ולא עבר עליהם. יש לפעמים אדם בכלל לא יודע, לא זוכר על מה עבר ועל מה לא עבר בעוונות. אבל מדובר באדם שהייתה לו איזה עבירה. הוא עשה עליה תשובה אמיתית, ונזהר בה כל השנה שלא תבוא עוד. והוא עשה אותה תיקון טוב. מגיע כיפור, צריך עוד פעם לבקש. למה? אמרו והיה מעשה בשם ניסים גאון, הוא אמר, היה בוכה כל פעם על העבירה. אמרו, כבר עשית תשובה. אמר, כן, אבל אז הייתי מכיר את השם, אבל לא כמו היום. היום מלמדתי עוד תורה, התבגרתי עוד קצת, אני מכיר את השם עוד יותר, אני מתבייש עוד יותר. איך עשיתי עבירה? אני אגיד לכם סיפור שהיה מימינו, מעשה שהיה בימינו, מזה נבין יותר טוב. היה מעשה, היה בבני ברק, גאון הגדול, רבי יעקב ישראל קניבסקי עליו שם, סטייפלר, בעל קהילות יעקב. אני זוכר אותו, הדק היטב היטב הדק, היינו יצאו בבית מאות פעמים. והוא היה, היה לו הספרים שלו שהוא חיבר, על כל השס, קהילות יעקב, היה מוכר אותו. כשהיו באים לקנות, היה אומר, רואה בחורים, היינו באים לקנות. אומר, מספיק, אומר, תביא לי שני חלקים. אומר, לא, קודם כל תלמד את זה. אחר כך, הוא היה רוצה עיקר שילמדו. אבל הם באים אנשים שהוא יודע שהם לומדים, מוכר, במחירים קטנים. מזה גם היה כנראה הפרנסה שלו, היה בעניות. והיה נוסע מדי פעם באוטובוס, בקו 54, מהבית שלו, עד לנביח יעזר, שם השכונה, איפה שאני הייתי גם, איזה 4-5 תחנות. כי שם יש דואר. באותו ימים, בבית שלו, בשכונה, לא היה דואר. היה בנביח יעזר. היה מכין כמה חבילות, לאלה שביקשו ממנו, שישלח להם, ובעצמו הם סדר, קורך, וכותב את הכתובת, ונוסע באוטובוס, עד לתחנה יורד, בתחנה היה הדואר, אני זוכר אותו, עד היום יכול להיות שקיים. ונותן לו את הספרים, שלם את הבולים וחוזר. יום אחד הוא עלה לנסיעה וישב באוטובוס. באוטובוס יש כל כיסא, יש בו שניים, מכאן ומכאן שניים. הוא ישב בכיסא שלא שעל יד החלון, אלא של קרוב לאמצע של האוטובוס. וזה שעל יד החלון פנוי. הוא יושב וחושב, חושב בדברי תורה ודאי, כולו תורה, כולו קדושה, איש קדוש. היה יושב, והוא גם לא שומע, ידוע שהוא לא היה שומע. ובא איש אחד, מבוגר, גם כן, אמר לו, אדוני, תן לי, הוא לא ידע מזה. אדוני, אני רוצה לשבת. הוא לא עונה לו. הוא לא עונה לו כי הוא לא שמע אותו, הוא לא שומע בכלל. וזה לא ידע. חוזר כועס עליו. אדוני, תן לי, חושב שהוא לא רוצה לתת לו לשבת. אדוני, תן לי לשבת. הוא לא עונה. אין קול, הוא ככה יושב. כי הוא לא שומע. אז אם כשלא שומעים, בכלל לא ראה שעומד שם מישהו. היה ככה יושב. זה התרגז, תפס לו ביד שלו, נענע אותו. אדוני, זה חוצפה. אני רוצה לשבת, אתה מתעלם. עכשיו רק הוא שואל אותו ככה, אמר לו את זה, מיד קם ונתן לו לשבת, ישב. וזה המשיך לרטון, אפילו אולי אמר איזה דבר פוגע. הרב לא שומע כלום, לא שמע כשביקש, לא שמע כשקילן, הוא יושב ולומד לו, לא ידע בשוכבה ובקומה.
כשהגיעו והרב ירד, בא איש אחד מהאוטובוס שראה את כל זה. אמר לו, אדוני, מה הכעס הזה? אמר לו, מה, לא ראית את החוצפה של הזקן הזה? יושב, אני מבקש ממנו, תן לי להיכנס בדרך ארץ, אפילו לא עונה. אמר לו, אתה יודע מי זה איש הזה? אמר לו, מי זה איש? מי יהיה מי שיהיה? ככה בהתחלה עוד ככה עצמן. אמר לו, אדוני, זה הסטייפלר. מסכן, שמע, זה הסטייפלר. נפל והתעלף. אוי לי, אוי לי, העירו אותו. אני ככה קיללתי, ככה דחפתי, איש קדוש גדול הדור. מסכן. אמר להם, בבקשה, תראו לי איפה הבית שלו. כל איזה יומיים או שלושה, קודם כל לא יכל לדבר. היה רק בוכה. כשבא אליו, התחיל להתנצל. אמר לו, כבר אז ראיתי שעשית ככה, שאמרת לי, סליחה. אמר לו, לא, אז לא ידעתי מי אתה. ביקשתי ממך סליחה, קטנה. אבל עכשיו שאני יודע מי אתה, אני מתבייש, אין לי פה להשיב ולא מצח להרים ראש. באותו רגע הוא לא ידע. גם אם אומרים לו, לא עשית טוב, טוב, חושב אדם זקן, חירש, פגע בו. אז הוא אומר לו, סליחה, סליחה. ויעבור. אבל עכשיו שנודע לו במה דברים אמורים, במי הוא פגע, אנחנו חוטאים לשם ואומרים לו סליחה. אנחנו עוד שרים את זה, חטאנו לפניך, כאילו אנחנו עושים, זה לעורר את הלבבות, שלוש. אבל האם באמת בושנו במעשינו? האם באמת נחלמנו בעוונותינו? האם באמת אין לנו פה להשיב ולא מצח? האם מרגישים שלא יכולים לאכול, שלא יכולים לשתות, שלא יכולים לעשות שום דבר של שמחה עד שנתקן את העבירות? האם מרגישים את הבושה הגדולה מפני הדר השם משתבח שמו? האם מרגישים את הפחד מן הדין? על כן, אם אדם זכה וזכה ליום הכיפורים אחר, בינתיים הוא למד עוד קצת, בינתיים הוא התבונן עוד קצת, אז לכל הפחות, היום הוא מתבייש עוד יותר באותה עבירה. אז עוד פעם מבקש סליחה, לפי המדרגה. אם יזכה עוד שנה, הוא יראה שהוא עוד יותר יתבייש. ככל שעל כן צריך כל פעם, לפום המדרגה, לפי ההשגה שלו, המדרגה של השם היא אותה מדרגה. אבל אנחנו מתקדמים בהשגה שלנו, להשיג, להבין. השגה שלנו היא קטנה מאוד. על משה נאמר, ותחסרהו מעט, ולא אם יש כאלה חושבים, מה זה ותחסרהו מעט, חסר לו קצת, חס ושלום להיות. זה מחשבה של אפיקורסות, מחשבת שטות, חס ושלום. אין כזה דבר. אלא מה זה ותחסרהו מעט מלוקים? חסר לו קצת להשלים את ההשגה האלקית. בהשגת האלקות אנחנו תינוקים, לא מבינים כלום. הגדולי הגדולים משיגים קצת, ויותר גדולים משיגים קצת. משה השיג והשיג והשיג, הוא למד מפי הקדוש ברוך. נשאל לו רק קצת, תחסרו מעט מהשגת האלקות. הגמרא מתארת את זה, שיש 50 שערי בינה, משה השיג 49. מהשערים, עלה ועלה, נשאר לו שער אחד, את זה ישלים לאחר מותו. על זה אמר, אין עינה את כבודך, אמר, לא תוכל לראות פניי, הדברים ארוכים. ביום הזה אנחנו יכולים לא רק לחפר, להתעלות שהתורה תהיה תורה, שהתפילה תהיה תפילה. נתעלה, אפשר להשיג הרבה בכל הימים האלה. ככל שמתקרב כיפור, הימים נעשים יקרים יותר, מעולים יותר. ההשגה שיכולים להשיג היא קרובה יותר. יום הכיפורים, על אחת כמה וכמה. אם אדם יכין את עצמו, וישב כל היום, ולא ישיח דעתו מהקדושה, ומהשם ומהדבקות בשם, הוא יוצא לא רק עם כפרה, הוא יוצא עם טהרה, הוא מתעלה בטהרה, מתעלה בקדושה, נעשה קרוב יותר אל השם. ומזה ממשיכים, ומזה הלאה,
ממשיכים עם כוחות שזכינו לקחת באלול, בראש שנה, עשרת ימי תשובה בכיפור. עם הכוחות האלה יכולים, ילכו מחיל אל חיל, יראה פני אלוקים. השם יראינו פניו בביאת משיחנו, בשובה ונחת. נשמע את סיום מסכת חגיגה מפי הרבנים שיחיו, שזיקו אותנו, תרחו ועמלו, בובו של קמבו.